נאבקים היום בדיוק לאותה מטרה ומאותה סיבה, כדי שמדינת העם היהודי, המדינה הדמוקרטית שיש בה שוויון וחופש לכולם, תישאר כזאת למרות הממשלה שקמה בה. בשביל ההורים, לא רק בשביל הילדים, אלא בשביל שכל אחד ואחד מאיתנו יוכל להמשיך להיות ישראלי גאה, ואני גאה במדינת ישראל. אני גאה במדינת הסטארט-אפ שיוכל ולמרות המלחמות, מדינת ישראל ידעה לשמור על עצמה כדמוקרטיה. אני גאה במדינת ישראל, אני מתביישת בממשלה שלה. אני בעיקר גאה בכם, מגני הדמוקרטיה. יש עוד מדינות בעולם